רעולי פנים שיצאו מההתנחלות סוסיה תוקפים שוטרים המתחזים לחקלאים פלסטינים שבאו כביכול לאבד את אדמתם. משטרה, אנחנו משטרה, דפוק! תודה, אנחנו משטרה! אנחנו נעצור את כולכם עכשיו. האזור הזה בדרום הר חברון זכה לכינוי המערב הפרוע. זהו מעשה במתנחל מדרום הר חברון, יוחנן שרת, בן למשפחה פרוטסטנטית אדוקה מבוואריה. כשהגיע בצעירותו לביקור בישראל, החליט להישאר ולקשור את חייו עם גורלו של העם היהודי. לפעמים החיים מזרימים אותך לכל מיני כיוונים, בין אם אתה רוצה או לא רוצה. לפעמים יש לך החלטה, ואולי רק החלטה קטנה, שבסוף ההחלטה הקטנה אתה מוצא את עצמך באיזשהו מקום עם זרם חזק מאוד. תיזהר. זה כלב, הוא מחליט כל פעם מי הוא אוהב ומי הוא לא אוהב. ומתי שהחליט, זה כבר מאוחר. טוב, פה קודם את העופות בפנים, פה זה הכבשים, אנחנו אחר כך נכנסים פה. ויש לה מספיק חלב. זה הכל לבקר. עופות כבר קיבלו אוכל. אנחנו הקמנו פה את כל החווה בכסף פרטי. זה לא מכסף ציבורי. 3 חברים שלי שהתחילו. אחרי שהחברים שלי עזבו את החווה, אמרתי להם, אני אשאר, אני ממשיך עם החווה, זה חשוב לי, זה הבית שלי. הלו. הלו, משטרה? רגע, דבר. הלו. כן, פה מתוך התנחלות סוסיה, כן, יצאו 3 רעולי פנים והפציצו אותי באבנים. שמעת אותי? כן, איך קוראים לך? עזרא נאווי. מי זרק עליך אבנים, עזרא? מתנחלים רעולי פנים שיצאו מתוך ההתנחלות. אם הם רעולי פנים, אז איך אתה יודע שהם מתנחלים ולא אחרים? את יודעת מה? לכי לעזאזל. אוקיי, נשלח. ועכשיו קיבלת? ראיתם מי זרק עליכם? אולי זה היה ערבים, אני לא יודע. אולי היו ערבים, אבל הם באו מפה. כדאי להיכנס לפה, לראות מי הם. עזרא, אתה מקבל בתחת מערבי, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אתה חתיכת כלומניק, אתה חתיכת סמרטוט רצפה.
שבת אחת הגיעה קבוצה של שמאלנים עם עזרא נאווי ועם הערבים מתחת החווה בצד הצפוני, והתחילו לחוש ולנטוע עצי זית. השטח הייתה בר מקודם ואף אחד לא השתמש שנים בו. התוכניות שלי היה לגדל על אותו השטח זורה וחיטה, לחיות, מחיה, ואני ראיתי בזה פרובוקציה לייצר ויכוח. ואז אני ירדתי לוויכוח, ובדרך אני מוצא את עזרא עם כמה אנשים. הוא בא לפה לעשות פרובוקציות ולייצר בעיה במקום שלא היה בעיה. כבר 12 שנים כמעט אני פעיל בדרום הר חברון. בשנים האחרונות אני נוסע לשם מדי יום. אלה משלנו? בכל שבת, מוקדם בבוקר, נפגשים פעילי תאי ושביגן הפעמון בירושלים ונוסעים דרומה. חבר'ה הם מסורים, חבר'ה מתמידים, אנשים שאכפת להם ולא אכפת להם גם להקריב את עצמם. בכל זאת זה לא פעילות רגילה. יש סיכון, אבל גם יש המון סיפוק. בוקר מצוין. יאללה, בנות. הקטע הזה, לבוא לראות החברון, לחיים ותאי, הוא מכנה משותף של כולנו. בפועל אנחנו רובנו יהודים, מדי פעם יש גם ערבים איתנו. אני חושב שמי שמגיע למקום רואה את החשיבות של מה שאנחנו עושים שם. אנחנו מצליחים לעזור לאנשים להגיע לאדמות, אנחנו מצליחים להחזיר אדמות, ללוות רועים, וגם ככה נבחנים בכיבוש. בראש ובראשונה יש לנו אג'נדה פוליטית, אין ספק. נגד העוול הזה, נגד הגזע בכלל. במחסומים, בדרך לדרום הר חברון, מכירים אותי השוטרים, והחיילים מדווחים למפקדה שאנחנו מגיעים. שלום, שלום. מה שלומך? אני לא מוכן לעזוב אותך בכלל. אני מכיר את יוחנן כ10 שנים. הוא ידוע כמתנהל בעייתי. בפעם הראשונה שפגשתי את יוחנן הוא היה מנוול לא קטן. אתה רוצה ממני, אתה באת לפה, אני הייתי פה. למה עכשיו יש פה צו שטח צבאי? כן. תערי! הלו, רגע. אולי לא נצפור עכשיו, בוא לפה בסדר. הגענו עם אבו סמרה לאדמות שלהם. לפתע הגיעו חיילים ויוחנן אומר לחיילים מה לעשות. ולפתע יוחנן אומר תעצור אותם, והחייל ההיסטרי הזה התחיל לראות ולהפחיד. שב, אתה תעצור ותמתין. אתה נגעת בי כרגע, ואני רואה את זה בתור. אתה מעלים. היה לי את המידע דרך הצבא, שלעזרא יש לו צו הרחקה מהר חברון. והיית גם בשטח צבאי סגור, שזה מעצר, וזה גם כנס. אני פוגש אותו שם, רואה אותו, ומביא את הצבא. אני אומר לחייל לסלק את הבן אדם מהשטח. אני רציתי תכלס לסלק את עזרא מהקרקעות שם, ואם יש לו צו הרחקה, גם לדפוק אותו על זה. אתה פוגע בביטחון המדינה. ב-2 ביולי 2001 נרצח רועה צאן מההתנחלות סוסיא, יאיר הר סיני. בתגובה לרצח תקפו מתנחלים את שכניהם הפלסטינים שנמלטו מבתיהם ולא שבו.
ממש, תראה את המחסנים האלה. זה לקמח, לעדשים, לגרעינים. היו שופכים את זה פה, כן? הנה הפקק, כן? סוגיות הפקק, כן? הוא טוען שזה יותר מ100 שנה הדבר הזה. אתה מבין? זה בוץ וטבע. חלק מזה הם שברו המנובלים. תראה מה השאירו פה. חיתולים. תראה מה השאירו פה, המנובלים האלה. חבל, חבל, חבל. זה המערה שהם היו גרים פה. איך הצבא פתר את הבעיה? סגר את המערה. כל המערות פה הביא טרקטור וסגר אותם. הבעיה שפה היו גרים רק זקנות. וזקנים. המתנחלים ניצלו את העובדה הזו שהזקנים חסרי אונים גרו פה. הם היו באים, מציקים להם. מציקים להם, עד שגירשו אותם. הם נכנסו לפה. ומה קרה עם יאיר? יאיר היה פה, היו חברים טובים. חברים טובים. אבל יאיר يمكن ما صار هيك. אם היה נשאר זה לא היה קורה. لأنه كان هنا يقعدوا هم لعمي هذا نقعد ناكل مع بعضنا لما نسوي الزيت يعطوا زيت رصيص. زيتين. يعني كنا هيك بس مش لما صارت المشكلة هناك هنا أجت. ברגע שהרגו את יאיר, הוא היה מנוול לא קטן. הוא היה מנוול לא קטן, אתה מבין? לא סתם הרגו אותו. אחרי הרצח של יאיר הר-סיני, סוסיא החליטה, התשובה של הרצח היא להקים יישוב על שמו, מצפה יאיר. והם לא לקחו בחשבון שיש לי כבר באותו מקום חווה. יאיר הר-סיני היה בן אדם שחסר תשובה, בא לגור בסוסיא, לא סבלו אותו, לא אהבו אותו, עד שנרצח, ובאותו יום הפך להיות הקדוש. המתיישבים הראשונים, בהתחלה שהם הגיעו, הם ישבו במקום רחוק ממני, זה לא הפריע לי, וחשבתי, איפה יש מקום ליהודי, יש עוד מקום לעוד יהודי, זה לא מפריע, זה בסדר, יש מקום לכולם. התברר לי ההפך. הם מטומטמים, הם שמים פה צפצפה, צפצפה זה אחד העצים שצריך הכי הרבה מים. אנחנו במדבר פה. הוואדי בסוף הרכס, פה, נקרא בערבית ביר אל-עיד. ופה למטה, פה בין העצים זה סוסיא. סוסיא היא התנחלות בערך 2 קילומטר רחוק מהחווה. ישנה מספר אנשים בעלי השפעה גבוהה, כמו ראש המועצה. באופק אתה רואה את חברון, את הקטע באמצע שהוא יותר מרובע ויותר ירוק, זה מערת המכפלה. פה אתה רואה את כל בקעת ערד. שלום חיילות. העצים אתה לא מאמין, אבל הם כבר בני 12. הם בקושי מקבלים מים כי אין לי. אני גם לא מקבל מכסה מים למרות שהחווה היא מאושרת. מה את עושה פה, חיילת? אנחנו שומרות. שומרות? לא מסוכן? שומעת, גברתי היקרה, אל תדברי פשוט וזהו. לא צריך לא לטוב ולא לרע. אנשים טובים, תשאירי אותם פה וזהו. בסדר? לא, אל תדברי איתם פשוט, לא. העסק יותר מסובך משהו נראה מבחוץ. הבית הלבן שם, של אבידן אופיר, הוא טוען שהוא אחראי על רמת האלימות בכל האזור, והוא קובע את המידה. אבידן אופיר הוא המנהל של החווה של אלמנה דליה הר-סיני. דליה!
דליה הר סיני היא טוענת שעל כל שטח שכף הרגל של בעלה דרך זה שטח שלה. וברגע שמישהו מתקרב לשטח שטוענת שבעלה דרך על זה, היא מפעילה כל הכוחות של מתנדבים, של נערי סוסיה, של בני ישיבה, מה שהיא יכולה למצוא, ללחם, לגרש אותם. לא חשוב אם זה פלסטיני או אם זה יהודי. לגרש את הבן אדם שדורך על שטח שהיא טוענת ששלה. הם ירדו ואתם תעלו למעלה. אבידן. אמא שלך, תיזהר אתה מדבר. תעלו למעלה. זה השטח שלי, אף אחד לא יוריד אותי מפה, שמעת? אף אחד לא יוריד אותי מפה. מי כבודה? דליה. נעים מאוד, אף אחד לא יוריד אותי מפה, עד כאן. עזבת אותי ועכשיו במצפה יאיר, מפה אני לא זז. את הבית הזה אני בניתי ב10 אצבעות שלי. הרבה פעמים היה את המצב שאני הייתי צריך להחליט לקנות אוכל או מלט. אשתי יעל היא בחודש התשיעי להיריון. יעל היא מדרום אפריקה, היא התגיירה ועלה לישראל להיות יהודיה טובה בארץ. ממש מעניין איך הם אוהבות אותך. הם יודעים אני אוהב אותם והם אוהבים אותי. This is my favorite. She's gorgeous. How old is she? A week? Yeah, she was big. Nearly. Almost. Yeah. Yeah, you want to go back to your mommy? הדיר היה קודם, הבית כנסת נבנה אחר כך. עכשיו טוענים, זה לא מכובד דיר ליד בית כנסת, עכשיו הדיר צריך לזוז. הם רוצים להרוויח פה הרבה כסף, לעשות פה שכונה יוקרתית. בשביל אנשים יחסית עשירים, למכור להם את השטח ביקר, ותוך כדי לגרש אותי. ביר אל-עד נמצאת בעמק ליד מצפה יאיר. 10 שנים לאחר שגירשו אותם מכאן, הורה בית המשפט לצבא להתיר לתושבים לחזור לאדמה שלהם. רק 3 משפחות מתוך ה-15 שעתרו לבג"ץ העזו להתיישב מחדש במקום. החרוף, טלי. ما شفت طلي كيف راح قتلوا اليوم. هيو شلونو عبروا علانو اشتين متنحرين من متسبي يعير بعبروا بأكفزيم شلونو هيو بو هو مدخلتهم بو أحد عزركت أحد على شني زي نفعل ميت زي كتا Welcome. ביר אל-עד זה היה כמו סיכה בעין למתנחלים ולמנהל. ההחלטה המשפטית להחזיר אותם לשם הטרידה אותם מאוד. קודם כל הרעיון שהם יעברו דרך מצפה יאיר. הם עשו את הכל שלא יעברו דרך מצפה יאיר. سوي لنا طريق كويس. هذا ما مع الجيش. اسمعني يا حبيبي لا تجيب العنصريين.
سوي لي ريش كويس من هان وانا بروح معك. اهلا وسهلا. اما انت جاي تضرب אין מים. בוקר אחד קמתי ולא היה לי מים. לקחתי את המצלמה ויצאתי החוצה. בשעה 5:45 לבוקר הגיעו לערך 8 עד 10 רכבים מהמועצה לפה לחווה עם בערך 30 אנשים. חתכו לי כל הכבלים, המים והחשמל. זה החברת אבטחה האזרחית מבאר שבע, יש לי את התמונות שלהם. המשכתי עוד לצלם. ופשוט הרס טוטלי, מתו לי איזשהו 60 עופות מזה. כל שבוע הגיעו 1 או 2 אימיילים כאלה, הפיצו השמעות מאוד רשעות עליי שאני נאצי ואני רוצה להשלים פה את העבודה של אושוויץ. מספרים שאני לא יהודי ואפילו לא ביום כיפור הולך לבית כנסת. הנה, הם כותבים פה יוחנן שרת, הסיפור האמיתי. כנראה שמה שמפריע להם שאתה בן לכומר פרוטסטנטי ואמא יהודייה. בוודאי, הכל מפריע להם. אחד אחר אמר את זה, הם רוצים שאני פשוט מתאדה באוויר. אבל עוד מעט תהיה לך תינוק. אני חייב להסתדר בכל מחיר. כי אם ברגע שאני נכנע לאי צדק, אני הופך להיות גם אי צדק. הרבה יהודים טוענים על הגרמנים, ואני דווקא מכיר אותם טוב כי אני גדלתי שם. הם מאשימים את הגרמנים שלא פתחו פה על מה שהיטלר עשה. פתח את ספר התורה, פתח את ספר התורה, תראה מה כתוב. אתה יהודי, אתה מומר, צריכה צריכים לקנות בכיכר העיר בעצמכם ביחד. אתם אני ארוך לפניך. חתיכת רוצחים כולכם, אתם להכניס את היטלר. עכשיו אצלנו, שקוראים לא דברים כמו היטלר, לא אושוויץ, חס ושלום. אין לנו זכות כלפי הגרמנים להאשים אותם כבר, אם אנחנו גם על האי צדק לא פותחים את הפה. Toi tu es un nazi, je dis que tu es un nazi. Voilà, tu le filmes. Vive les nazis, un nazi capot. Tu es un capot, tu donnes les juifs comme ils ont donné la Shoah à mourir. יש לנו ביצה. חד זיאד בא לשאוב מים מהבור. בור פלסטיני של משפחת חושיר. אבידן ודומיו באו לעצור אותנו. לפעמים הבן אדם יכול לאבד את העשתונות. וזה מה שקרה שאבידן הגיע לשם. וצביה התפרצה עליו. גם היא בבת אנוש, למרות שהיא גברת מבוגרת ומנהלת בית ספר. היא התפוצצה למה שהוא עושה, אז אמא שלך לו בשיער, וטוב שכך. היית יכול לתת לה בעיטה? תעזבי לי את השיער ותעזבי לי את המכנסיים, שושנה. עזוב את זה, תעזוב את זה. תעזוב, לא, בדיוק. כן.
אז יאללה, תבואו לפה מהר. ביי. זה הגיע למים? לא יעזור, אין, חבל עקשנות. תאמין לי שאני הרבה יותר עיקש ממך. אני לא גדלתי בעיר כמוך, אני גדלתי במקומות האלה. שבת שלום, אדוני. אני מציעה שכמו שאתם עושים איתו, תעשו גם. אל תציע לנו שום דבר. אתה לא מאמין מה שקורה פה, מה אתם? השתגעתם לגמרי, 80 ג'יפים על כמה נבלות? תחזור אחורה, בבקשה, תגרם לחכוף אותי. אני לא דוחף אותך, אני יודף אותך. אני יודף אותך, תחזור אחורה. אתם כולכם כמו אבק פורח. אתה אשכנזים מניאק. זה מה שאתם יודעים לעשות, לגנוב ביתומים? כמה שאתה לא מתבייש, בשביל זה הורים שלך באו לארץ! בשביל שתוכל לגנוב ביתומות! מאלמנות! לעלות ללמעלה כולם, כמו שאני מכריז פה שטח צבאי, כולם, כולל. אני מסביר את זה, לקחת לו את המים שלך. שם מפה גם אתה. כמו שאני מצליק אותם, אני מצליק גם אותם. זה מה קורה. עד אז נולדה ממש לתוך המצב הקשה שאפילו עד כדי כך איומי רצח מהשכנים. זה היה החודשים הראשונים שלה בחיים. בשבילנו הדס הייתה קרן אור ושמחה מאוד מאוד גדולה. זה גדר ההפרדה. מפריד בין השטח שלי לבין השטח שלי. הם הקימו את זה על מנת לסגור לי פה את היציאה הצפונית. עכשיו אין מעבר יותר. פה היה שביל, כביש שאני משתמש עם הטרקטור ועם הכבשים. פה זה בעצם על מנת לפגוע בי. הוא חושב שהוא שריף ובעל הבית פה. גנב בן גנב. מה שלום עזרא? שומעת. אפשר לשלוח כוח צה"ל פה, יש אנשים פה איפה בונים את האנטנת מצלמה ואסור להם להיות פה, ועצרתי אותם לשלוח את הכוח וגם את המשטרה. תודה רבה. יעקב טליה הוא החבר הכי טוב של יוחנן. הוא גר לא רחוק ממצפה יאיר בחוות בודדים, וגם הוא מגדל צאן. יעקב טליה פליט של האפרטהייד. הוא מתעב פלסטינים, חושב שהם תתי אדם. בן אדם הזה גירש אנשים, עיקר אנשים. הוא היה ממש אלים כלפי הפלסטינים והיה מגרש אותם. אתה רואה את הנוצרי הזה? כן? זה מה שהוא למד להיות יהודי, כן? זה ממש מה שישו היה עושה. ממש מה שישו היה עושה. אתה הרי רשע, אתה גזלן, אתה רשע, הרי בלי החיילים יעשו אותך נקניק. וזה מה שיעשו עכשיו. זאב, אתה יכול... תודה עזרא. אתה יכול לקפוץ פה לאנטנת תקשורת, איפה השמירה בבקשה? שלום, זה צבא? שמי יורי, אני רואה של דליה הר סיני, אני עובד אצלה. וזה המטומטם הזה, הוא עכשיו מצלם אותי, ולא אף אחד לא אומר איך קוראים להם. באו אנשים, והם גורשים ממני מפה. בולין, אני אגיד לפוטין. יאללה, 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 על פוטין, על פוטין. אולי תחזור לפוטין, לא מתאים לך.
למה אתם לא אומרים? יאללה, קום. אתה תיפול לבור, חבל. תיפול לבור זה יהיה מאוד... יחרב בטח מחמר. מי זה? תגיד לי, של מי זה? אתה אחרי שרצחת את יאיר. روح بلا ياير بالخرف وجهك لخ زي ما عرفت زي بير شيل هل تتكرم زوز شام אתה והמשפחה שלך רצחתם את יאיר, שקרן. تجد انا رمت يدي شيل عليه رد لي مات يلا כמו שהרבצת ליאיר והוא אני לא ארבץ לי תראה خلاص אני לא רוצה להרבץ לך אפילו خلاص ريد אני אמרתי לך ريد אני אומר خلاص לך תביא את המשטרה וזהו. תגיד, לדליה באמת אין תעודות על שטח הזה. אם יש תעודות, אז מה הבעיה? זה לא יעזור כלום. למה לא יעזור? אני אקח ממנה... למה אתם עושים ליוחנן את מה שאתם עושים? עזוב את יוחנן עכשיו, זה לא הנקודה. אתה רוצה לדבר על יוחנן, תוריד את המצלמה ונדבר, לא עכשיו. למה אין לו מצלמה? דבר עם המצלמה. תדבר, לך תשאל את יוחנן מי אני ותראה שהוא יגיד לך משהו אחר, בסדר? בוא נסגור את זה בזה. אבידן. כן? תשמע אבידן, זה רק תרגיל חדש, כמו שאתה היית מעורב להרוס לי את הדיר, אני לא נותן שום אמון במה שאתה עושה. You have to drop Adassa and I off at the Porton and you take the car. Okay? שלום משטרה, זה יוחנן שרת מחוות מגן דוד. כן, חוות מגן דוד שזה ליד סוסיא. ליד סוסיא. אני רוצה להתלונן על זה שהבוקר נתקעו אותי ממים. ויש לי פה הרבה חיות. מכיוון שחשבו מתי שחותכים לי חשמל ומים ולוקחים לי קרקעות אני אלך. אני סובל הרבה אבל לא הלכתי. ההפך, התחתנתי. זה לא קרה מה שהם חשבו. אז הם בדילמה. אתה לא ראית? ממש? חתכו אותו. זה צינור שלי. באופק אתה רואה את חוות טליה. יעקב טליה הוא החבר הכי טוב שלי. יא. שלום. יעקב, הגיע פקס? עוד לא. עוד לא? רוגו של אשתך. ברוך השם, יש. יעקב טליה, יש לו חווה יותר גדולה ממני, 2 קילומטר רחוק מהחווה שלי. הוא גם עמד לצידי מתי שלא היה נוח לו וקשה לו. הוא נתקף בגלל החברות איתי. הוא התגייר בדרום אפריקה ועלה אחר כך לארץ יחד עם כל משפחתו. הלכתי, דיברתי איתם. תעזוב את יוחנן עם הבית שלו, תן לו חשמל, מים יש לו ברוך השם, ותעזוב אותו בשקט, מה אתם אומרים? לא, הם לא רוצים אותו שם. אני אמרתי, מי אתה בשביל להחליט איזה יהודי מתאים לאיזה מקום? אתה לא יכול להחליט. דווקא יוחנן זה ברכה שם, אנחנו גם צריך אנשים כאלו שאנחנו יכול לעבוד על עצמנו, שאנחנו יכול להסתכל שאנחנו משתדל להיות יותר טוב. יעקב טליה! באתי להגיד לך שבת שלום! באתי להגיד לך למה אתה כופר! היי ניסים! סליחה, לא ראיתי אותך! מה שלומך? יפה, יפה מאוד. איך אתה מרגיש? בסדר? אתה תמשיך לגנוב פה, אנחנו נבקר אותך תמיד. ואתה תדע לך שיהודי, יהודי טוב, ואתה חושב שאתה יהודי טוב, לא גוזל פה. בסדר, אני מנסה. לא גוזל, לא, אתה... קודם כל תפסיק לגנוב. למה אתה גנב? איך אתה
לגנוב מעצמך? אתה גנב... איך אתה יכול לגנוב מעצמך? איך אתה יכול לגנוב מעצמך? זה הארץ של העם ישראל, אז מה הבעיה? אתה בורי, אתה לא עם ישראל. אם אתה חושב ככה, זכותך. אתה יודע שכל המתנחלים מנסים להעיף אותך ואת יוחנן, זה ידוע. מה שמפריע לי זה איך אני מול קדוש ברוך הוא עומד. זה לא מה שאתה אומר ומה שמישהו אחר אומר. זה איך אני מול קדוש ברוך הוא ומתנהג מול הארץ. זה מה שחשוב לי, עזרא. לא אתה, לא האנשים. לי חשוב קדוש ברוך הוא, הארץ שלנו, לשמור עליו, לגדול אותו. אתה זוכר שאתה תופס ערבים קושר אותם? אני? לא, אני. אם אתה חושב ככה, לבריאות לך. ותודה על אתה הולך? עזרא! עזרא, למה אתה הולך? עזרא! אתה לא חירש? בוא נו, אנחנו עוד מדבר. אני נהנה לדבר איתך. יאללה, עזרא, בוא נו, יש לנו עוד מה לדבר. עזרא! אוי! ההתנכלויות בחווה המשיכו. אנשי מצפה יאיר פגעו בדיר, חתכו לי מספר פעמים את הגדר, הרסו לי את העמודים, סתם בשביל רק לגרום נזק ולהביא אותי לנקודת ייאוש. ומכן אני קראתי אותה הדס, שזה ריח טוב, ושלווה זה השאיפה. רצינו שלווה. ניסו להרוס לי את החיים, ולא נשברתי. מבחינת כלכלי כן הרסו לי המון דברים. גם מבחינת אידיאולוגיה הרסו לי המון דברים. כי הם באיזשהו שלב הראו לי את הפנים האמיתיים שלהם, כי בפשיזם עובדים עם לחצים חברתיים להשתיק כל קול אחר. אם הייתי רוצה חיים טובים הייתי נשאר באירופה. אבל אני מאמין בעם ישראל. ואני גם מאמין שעם ישראל אוהב צדק ורוצה צדק. السلام عليكم. أسألك سؤال، وين يخشوا يسكنون؟ وين يخشوا يسكنون؟ وين مكان سكنون؟
ايوه جميل حوشيه. جميل حوشيه. جميل حوشيه. وين مثلث المزرعه؟ انزل عليه تحت. سلامات، شكرا لكم. נסעתי ליטא במטרה למצוא איפה נמצא חושיה, בעל האדמות שיוחנן גזל את זה ממנו. האדמות האלה נמצאות ליד מצפה יאיר. בגירוש הגדול שגירשו את משפחת חושיה, המתנחלים ויוחנן אחד מהם השתלטו על האדמות שם. ג'מיל חושיה מיטא. וניסינו לאתר מי בעל האדמות ולהעמיד, לתת להם סיוע משפטי כדי להחזיר את האדמות. قالت لي هذا بكره ولا واحد بعود يجيك مستوطن ثاني. لو حنان قال انا مش الي بيجي واحد ثاني بيقول هذا الي. اوكي يا جماعه الخير. نشرب شاي. تفضل. خليه يشرب شاي هذا. בהתחלה הוא היה ספקן, גם בגלל שאנחנו ישראלים. הוא לא האמין שאפשר להוציא את זה מהמתנחלים. הוא לא האמין שאי אפשר לעשות משהו נגד מנגנון הכיבוש. זה הגדר? זה הגדר. גדר, חאטין לי גדר هان. גדר חדש. זה יוחנן. אתה מכיר את יוחנן? אני לא מכיר, בס זה יוחנן הסם הזה. הוא יג'י מן בולנדה, יג'י הון, יقول هذا אדמה שלי. בוקר טוב נסים. שנייה, אתה בצד שני, לא טוב. אתה מכיר את החושייה שזה השטח שלו? انت حطيت شيك. תשמע, אתה יודע עברית, אנחנו נדבר עברית, כי אני לא מדבר טוב ערבית. למה? אני בערفش עברני. אני ما بعرف עברני. هذا انت حطيت يوم الأربعاء. אם אתה לא מדבר איתי בעברית, אני לא עונה לך, מכיוון שאני לא מדבר טוב ערבית, ואז לא יהיה בסדר. ואני לא יודע עברית. אני לא יודע עברית. אבל אתה כרגע מדבר איתי בעברית. אני אביא לך ידבר איתך עברית. אתה יודע אנגלית? Something. Okay, so let's talk in Why English. you are come here from the land, from... Who are you? I am Palestine. I don't know your name even. My name is Jamil Houshi. My name is Yochanan. Yochanan. למה תשים הברזל في אדמה שלנו? כן, אתה יודע כן עברית. תגיד לי, מי אתה פה? אני של אדמה שלי. למה אני רואה אותך פעם ראשונה היום? לא, אני כל הזמן פה. יש לנו בית משפט פה. לא. יש לנו בית משפט. هذا على الشرطة אני רוחק. אני לא שומע אותך. למה לא שומע אותי? halt dein Mund. هذه الشرطة أنا رحت الشرطة هاي الشرطة موجودة. أنت جيمشيكك برا. Und erst einmal sich mit der Situation hier vertraut machen. Und das haben sie nicht gemacht. Nein, das haben sie nicht gemacht. من بولندا من هولندا من أورمانيا من كورانيا. Ich will nicht mit dir reden. אני לא רוצה לדבר איתך, אתה אמרת דברים רעים עליי. רוסי? גורבצ'וב? אני גדלתי פה בכל הירוק הזה, בגרמניה, בצפון בוואריה. מים בוודאי לא היה חסר, ההפך היה יותר מדי. ירוק גם לא היה חסר. זה קונטרסט גמור להר חברון, מהאקלים, מהטמפרטורה, מהאופי של האנשים, מאורח החיים. ויש לי את האחות אסתר, שהיא רוכבת על הסוס, והיא מאוד מאוד אוהבת סוסים ובעלי חיים. אני גדלתי פה ובשם הגרמני קוראים אותי מרטין או הנס מרטין. זה הבתים של אבא שלי. הייתי יכול להיות היום מנהל של הבית מלון של המשפחה שלי, מה שאח שלי היום עושה.
זה אבא שלי, בתוך החלון. הוא תפקיד בכיר בכנסייה הפרוטסטנטית. כל המשפחה שלי אוהבת ישראל מאוד, אבל לעומת זאת, רובם הם לא מוכנים להודות בשורשים היהודים. Hier ist Martin. Ich muss immer staunen. Martin weiß immer zu erzählen. אני מצאתי את האמת ביהדות. והנצרות לי הוא שקר בעיניי. מזויף. אבא שלי הוא כביכול שר החוץ של הכנסייה הפרוטסטנטית בבוואריה וחבר הפרלמנט של הכנסייה. הוא אחראי על כל הקשרי חוץ שיש לכנסייה. Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. תסלח לי מי המפקד שלכם. זה השדה שלי. אני מבקש כל אלה מי שנכנסים פה, חופרים מהשטח, לעצור אותם לחקירה. יש לי חזקה פה, מעל 10 שנים אני מאבד אותו. בסדר? ולפי חוק ערבי, אם נתת את זית, הפסדת את הבעלות. شو بدك ها؟ أهلا يا شيخ. أهلين. ها؟ كيف حالك؟ אותם האנשים שגרמו לי יום נזק ומקללים אותי ומרביצים לי במתי שהפלסטינאים באים נגדי כביכול הם רואים שגם הקרקע שהם רוצים לגנוב ממני הולך לאיבוד ואז הם כביכול אוסרים לי. אללהו אכבר. שלנו, הארץ הזאת שלנו הארץ הזאת שלנו, אתה רוצח והבית הזה שלנו. תראה מה, אתה יודע מי האנשים האלה, כולם פה רוצחים, אתה יודע מה הם עושים פה? هاي الأكياس كثير
משטרה, שלום. מדברים מסוסיה, יש פה קבוצת שמאלנים וערבים שגונבים זיתים. איפה? מול הכניסה ליישוב, מאחורי תחנת האוטובוס. הערבים וקבוצת שמאלנים. נפסיק את העבודות. انزلي تعالي انزلي ما يجي الشرطه باخذك منهم. חברים, יאללה, חיילים, לעצור את זה, להפסיק את העבודות, להתחיל להוציא אותה. אתה יודע מי שתל את זה בכלל? אתה יודע מי? היא נמצאת פה. איפה היא? היא נמצאת פה. היא לא אתיופית, היא לא דרוזית, היא פלסטינית. יא חג'ה, מי נזרק בטון? هاد أرضنا طردونا من هنا ورحنا عياط. تعالي شوية. נפיל, שלא יקחו שום זית. אני מזהיר אתכם, אם יהיה זית אחד שיקחו מפה, יהיה פה מכות רצח. אני לא נותנת. מה את לא נותנת? תעצרו. مي هذا نشرب نجعل كل حي مي איפה כל הזיתים? لا في زيتون. מה יש לעשות? מי זה מוחמד? מי זה מוחמד מו רצח? מי זה? את מי רצח הבעל שלך, יא רשקס? את מי הוא רצח? מי זה מוחמד מו? תגידי לי את. חרם עליך. خلاص נו, خلاص. אני אשבור לך את הפנים. אשבור לך את הפנים, יא רצח. روحي وقفي غاز يلا روحي وقفي غاز روحي ماشي يلا يلا תעצור לי. תן לי לרדת. כן, מה הבעיה שלך, אדוני? הבעיה שלי שהעברת את העדר שלך דרך השטח של נור. נו. זהו. איך, יש לך הוכחות לזה? מצולמות? כן. נו, אז תראה. אתה העברת אותם, אבל בשטח הזה שהוא נזרע על ידי נור. השטח הזה פה הוא שלנו. הוא לא שלכם? כן, ואני אוכיח לך את זה. עכשיו תקרא למשטרה, ואני אעביר את העדר עוד פעם, ותקרא למשטרה. אילן וילנדר, רועה צאן של דליה הר סיני, תקף אותי בשדה שלי, פתח לי את הראש, איבדתי הכרה. קיבלתי 8 תפירות באוזן, לא נעצר ולא נחקר. כשהחיילים הגיעו לפנות אותי עם האמבולנס, הוא צעק לחיילים לא לעזור לי כי אני גוי וגרמני ולכן אסור לעזור לי. יוחנן, מה שלומך? איך אתה? אני... ורזית? יכול להיות, תמיד היית רזית. יכול להיות. אתה רואה? תרים תוציא את הכובע, אני לא רואה. כן, תראו לך. פה זרקו לך את הסלע? פה על האוזן. גם מבפנים דפו לי פה. פה, בצל ההר, רק מי שבא משם או משם יכול לראות אותם. אנחנו הולכים... רציתי לפגוש את יוחנן. הבנתי שיש פה קונסטלציה אחרת של דברים. הוא נדחה על ידי המתנחלים. הוא מותקף על ידי המתנחלים. והם רוצים לגרש אותו. בוא, אל תצלם. זה לא, אני לא אשתמש בזה, יוחנן, תעזוב. לפחות לא עכשיו. זה תמונה היסטורית. אני לא רוצה להיות... السلام عليكم. تعرفوا الأخ يوحنان. مبسوط؟ ليش يا ديال سوت وجهك يهود مليون لنا على ابو اللي انتو يهود كلكو خرا يكتب لعمهم اخواني يكتب بعضهم تابع احنا اولاد عم אבידן, זה של אבידן, הרועה של אבידן. תפضلوا جوا קיבלתי מכות מדויטשים בזנב. כן. וזה לא רק פעם אחת, כמה פעמים. ומי הכי מגעיל? זה אבידן. הוא בא לדבר נחמד ועושה דבר רע מאחורה. הוא רע מאחורה. והוא מקבל עונש מאלוהים. אל תדאג. אל תדאג. אלוהים גדול. כולם מסתכלים על כל דבר מה אני עושה. בשביל לחתוך, בשביל לעשות נסק. אם אני יום אחד לא שם, הם עושים נסק. شوف
שב. אתה תהיה מוסלמי? אני... לא, תעזוב! עכשיו, מילה, אתה תהיה מוסלמי? אני לא יכול. אני לא יכול, תלך תזדיין. אין דבר. אם אתה תהיה מוסלמי, עבדאללה תהיה מוסלמי אסלי. תתפלל, אני מוכן להלמיד אותך להתפלל, ותהיה מוסלמי רסמי, אתה תגור אצלי. ומישהו נוגע בך, אני נותן לו זין בעין שלו. תשמע, יש לנו את אותו אלוהים. גנבו להם את האימהות. את כל האימהות? כנראה, חצי מהאימהות. הם היו שם ואז הם באו עד לפה בשביל לגנוב את הכבשים. והבנות שלי היו שם ואפילו מחכה לבנות שלי שהם רצו להתקרב. אז אתה מבין מה הסיפור בכלל? שירה! הכבשים בסדר! אל תלכי לשם! זה לא יעזור! וזה מסוכן! שהבת שלי, אמא הייתה שומר על הכבשים. ובאו הפלסטינאים ועשו סלקציה בשטח. הבנות שלי הייתי מנסה לגרש. לא יכול, להתקשר אליי, אומר, אבא, הם ערבים עושה שם סלקציה. ובשביל לגנוב הכי מהר, הם מביא עדר שלהם, מכניס שם את הכבשים שלך בפנים, והם רץ. הפעם האחרונה שגנבו לי זה 64 ראש, מזה היה 8 עזים, זאת אומרת יוצא 56. אבל אם אתה לוקח שגנבו ממני 718 ראש כבר... תלך קיבינימט, יש פה 2 חמורים ויש פה כלב שהיה של אלה שגנבו ממני ואין אף אחד רוצה לטפל. מה זה דבר? אפשר ללכת לתפוס את הגנבים, מה זה הסיפור הזה? תמתין רגע הבאה שמנתק. בגלל שהם היית מנסה לקנוף את הצאן, אז הם עזב את החמורים פה בשטח. ועכשיו אני צריך ללכת לפי חמורים בשביל לבדוק מי זה שגנב. היה 3 ערבים, ואז הבת שלי חזר למעלה. היא הייתה שומר דיסטנס, אתה לא יודע שזה בת, מה אפשר לעשות? הבת לא יכול נגד הערבים, גם אני לקחתי את הנשק. אני לא יודע אם זה אמבוש, אם הם מחכה לי, איך אני יודע, ואיך אני מגן על עצמי. אני בן אדם לבד, איך אני יכול לעשות חיפוש? אז אתה בסוף רק נמצא את הגוף שלי ולא אני בכלל. אז שיהיה להם חיים יותר טובים ויותר קלים. זה אפילו יותר גרוע ממה שהיה פעם, במערב בפרוע, אתה מבין? פה אני לא אפילו יכול להגן על עצמי, אפילו אם יש לי נשק. אפילו יש לי כוח, אני לא יכול לעשות כלום. ומתי המדינה מתחילה לתת לי גף? מתי מתחיל לטפל בערבים? ושלמטה זה אמור להיות שמורת הטבע, גם שטח אש וגם שטח מרעה שלי. אבל אף אחד מהם לא מטפל נגד הערבי, אני לבד צריך לסבול נגדם, אני לבד צריך לעשות את המלחמה נגדם. כשאנשים חזרו לביר אל-עד, כל הבורות היו סתומים. אז התחלנו לנקות את הבורות מים. יעקב טליה טוען שזה השטח שלו. כמובן שהוא התנגד, וכמובן שהמינהל התנגד. יעקב טליה לא רוצה שבכלל נתקרב לאזור. בטענה שזה שטח שלו, בטענה שזה שטח אדמות מדינה. בוקר טוב.
יודעים שיש כאן צו שטח צבאי סגור עוד מאתמול? הצו הוצא אתמול בשביל הראשון בשעה 12:06, וכרגע אסור להיות כאן. יעקב! אל תקרא לו. הרי סך הכל לא יעקב טליה ולא אבידן לא רוצים לראות ערבים שם. אז יש כל מיני דרכים לסלק את הערבים. אחד מהם זה למנוע מהם גישה לבורות מים. התחלנו לנקות את הבורות, הגענו לבור מים שגוללו אבן ענקית לפי הבור. אבן שיעקב טליה שם. גם אחרי שניקינו ושימשנו את הבור, יעקב טליה המשיך להתנגד וניסה למנוע גישה לבור מים. הלכתי ליעקב טליה, פשוט לתת לו להבין שההצקות שלו לא יישארו ללא תגובה. כן, זה שהוא מתנכל לאנשי ביר אל-עד, שמונע מהם לנקות את הבארות, שמזמין כל זמן את המינהל האזרחי. באינסטינקט שלי הבנתי שאם אני אציק לו, הוא יפסיק להציק. נו, מה שלום עזרא? אל תתחכם, יודעים שאתה אשכנזי. אהלן, מה קורה? בסדר. מה, קר לך? אני זקן כבר, קר לי. אני רואה, אבל אתה מתחיל לחזור יותר בתשובה. אני רואה, הזקן מתחיל לגדל, יפה. אני אמרתי לך שאני מתפלל בשבילך, עזרא. אני האמת שבאתי לפה ניסים... בשביל לראות אותי. לא, אין בעיה. אתה לא מעניין אותי. בסדר. לא, מה שאומר. אז למה אתה שאלת אם אני מוכן לדבר איתך? מה? לא לברור אותך, רציתי לברר את הסוגיה הזו של הבור מים. אתה הבאת את המינהל. אתה צודק ב100%. עכשיו, למי זה מפריע לך בור מים? עזרא, על מה שאתה אמרת, בוא שאנחנו עוצר את זה ככה, בוא שאנחנו יוצא, בוא. פה, אתה רואה את זה. גם פה. אני יכול להגיד לך דבר יותר... גם פה למטה. עזרא, בוא שאנחנו קצת ריאלי. מה? למה הם בא לגנוב לי פה? למה? עכשיו בוא נגיד לך, דבר אחד. שתי דברים אני אגיד לך. דבר אחד, בחיים, אבל בחיים, לא יהיה לך פה שקט. כל עוד אתה פה, שום דבר לא יהיה בטוח אצלך. אני גם צופה, אם תהיה אסקלציה, עוד 10-15 שנים גם יבואו ירצחו אותך פה. זה גם שאלה של זמן. זה חלק אני אומר לך את זה. אני לא נולדתי אתמול. לא שאני בעד זה, אני נגד זה. אבל פה, מהבחינה הזו, בחיים, שום דבר לא יהיה פה בטוח. אתה פה מכיר הערבי שגר עם גדר? מי גר עם גדר? יהודים. זה רק התחלה של גדר, יהיה עוד גדר ועוד גדר ועוד גדר. אני באתי לפתור אותו את הבעיה של הבור. אנחנו נגמור את הבור by hook and by cook. אם תרצה או לא תרצה. עכשיו, את הבור הזה, הרי אתה סתמת אותו. נכון? עכשיו, בניגוד אליך, אין להם אספקת מים. אתה מבין? כל הבורות של הפלסטינים, אין פה אפס. ליהודים תהיה ברזים, כן, וליהודים יהיו ברזים, לערבים יהיו בורות. הבור הזה, כן, אתה יש מאין יצרת בעיה. יש פה אנשים שרוצים לחיות. אתה יודע, אתה צודק. אתה יודע שאתה צודק, עזרא, ואתה רוצה לראות בן אדם שרוצה לחיות. הנה אחד. בסדר. גם אני רוצה לחיות. אתה רוצה מלחמה? או צריך לשאוף. תקבל מלחמה. עזרא, אני עדיין מרחם עליך, ואני עדיין מתפלל בשבילך, ואני מקווה בעזרת השם שאתה עוד חוזר בתשובה. אני בא בדרך רחוק, עזרא, ואני אלחם בשביל העם הזה שאני לא אהבתי אותם. אני הייתי שונא גם את העם הזה פעם, אתה מבין? אבל ברוך השם, עזרא, מה שמחזיק אותי, אמונה. אמונה, לא כלום מזה. בסדר. האמונה שלך יותר חזקה מאמונה של איזה בודהיסט, או מאמונה של איזה נוצרי, או אמונה של מוסלם? לא. עזרא, אתה רוצה כוס קפה? עזרא, בוא, כוס קפה. בשביל הכבוד בשבילך אני אשתה בשמחה. עזרא, יאללה, כוס קפה. כולם חוץ מהיהודים עצמם, גם היהודים עצמם הרע, גם הם אשם. וזה כל העולם אשם. על 6 מיליון יהודים, כל העולם אשם, וגם אפילו יש לך את היהודים עצמם, חלק מהם אשם.
סוסיה תבע אותי בבית המשפט השלום בירושלים וטענה שאני פולש, ובאו חברים להעיד שאני לא פולש. ישראל, מי זה שחור? אני אראה לכם את המכתב הזה כדי שאתם תזכרו, כי המכתב הזה מאוד מאוד חשוב. דוב אבן אור הוא העורך דין שייצג אותי בהתנדבות. הוא מאוד התנגד לאי צדק, ומעבר זה לא היה לי גם כסף לשלם לו. פה כתוב ככה, הנדון מאחז מצפה העיר סטטוס. חוות מגן דוד נמצאת בבעלות מר יוחנן שרת. הם כותבים את זה ב-2007. עכשיו אתה תחקר בחקירה נגדית על ידי עורך דין של סוסיה. לי אסור לחקור אותך. בהצלחה יוחנן. תודה. הם עשו תרגיל משפטי. הקרקע הייתה רשום על שם הסוכנות היהודית, לא על שם סוסיה, לא על שמי. ביהודה ושומרון לא נהוג לרשום את הקרקע על שם של חקלאי או של מישהו פרטי. השופט פסל את העדים שלי, לא רצה לשמוע אותי, אפילו לא נתן לי זכות לדבר בבית משפט, בכלל לא. השתיק אותי לחלוטין, נותן לי את הרושם שההחלטה של הבית משפט הייתה כבר מוכנה טרם המשפט. מה אתה אומר, יוחנן? אני לא אומר כלום, אני לא הבנתי חצי ממה שהם דיברו. אני רק מקווה. הוא שיקר מההתחלה עד לסוף. אתה יודע מה? הוא לא משקר. הוא אומר חלק אמת, ואז הוא משקר. משפט אחד לא אמת בפנים. ואז עוד פעם אומר אמת, ומשפט אחד לא אמת. זאת אומרת, פה זה מתחיל עדין. אתה צריך לדעת טוב להבדיל בין טוב וללא טוב, בשביל להבין מה קרה באמת. אהלן שייך. מה קורה יא פיסע? שי. שי, איכשהו. שוב אתם תגידו לו נס. בטייפה מסתרטנים. סלאם עליכם. סלאם עליכם. אני מצד אחד מחבב אותך, מצד שני אני נלחם בך. אתה לא יכול להיות מנודה כל הזמן. אתה לא יכול להילחם וגם לחיות. אתה אבא וזה. אתה לא... זה רק שאלה של זמן שאתה עוזב. אולי לא. בוא תהיה ריאלי, המשפט נגדך. אם ננצח? אם. גם אם אתה נשאר, כל הזמן ילחמו בך. אולי סוסיה לא יישאר ואני כן. אני יוצא מתוך נקודת הנחה, יוחנן, שאתה לא תישאר פה. כולם לא יישארו פה. זה רק שאלה של זמן. עכשיו, איך אתה השתלטת על האדמות האלה? לא השתלטתי. האדמות, אני הגעתי ב-2000, נכון? כן. משנת 2000 השטח לא היה מעובד. כן. זה מה שאני בעיניים אומר. מתי גירשו אותם? את מי? את חושייה. לא יודע. זה היה לפני הזמן שלי, לא יודע. מתי היה רצח יאיר? זה היה ב-2000. אז גירשו אותם. אתה מבין, אבל בגדול, אני מחזיק לך כאדם הגון, כן? מה ששנוא עליך אל תעשה על חברך. לא, אני לא... אתה סך הכל נפלת פה. אני מציע לך, כן, תחזיר אותם לחושי. תחזיר אותם לחושי. העניין, כל עוד שאני פה, אני לא יכול לעשות את זה. אם החתימה שלי מופיעה על איזשהו מסמך, במיוחד שאני גר באזור הזה. כן, זה בעיה. אני אוכל מכות, על בליינד. לפחות נזק, אבל נזק רציני. כי זה ההוכחה שחסר להם כל הזמן. לכן אני גם קצת מפחד ממצלמות. כן? זה ההוכחה שחסר להם כל הזמן להוכיח שכן אנחנו מדברים על עניינים כאלה. אין להם הוכחה, בכלל.
בבית המשפט השלום החליטו שאני צריך לעזוב את החווה. אני לא זכאי לא לבית, לא לקרקע, לא לעבודות. מה שביצעתי, אני לא זכאי לשום דבר. כל אחד לוקח את החוק ומפרש אותו כמו שהוא רוצה, ומותר הכל. זה מה שאני רואה. ולכן זוסיה והמועצה הם יכולים להכתיב לי לעוף מפה. מדובר פה בשטח פרטי. הוא מתבקש לצאת מפה, זה מדובר פה בשטח פרטי. אין בעיה, המת"ק יגיע לפה, ייתן לנו... המת"ק הלך עכשיו. לא, אני מדבר איתך. ביקשתי להפסיק לעבוד. ביקשתי להפסיק לעבוד. כל עוד המת"ק לא מגיע, אף אחד לא עובד. אהלן אבידן, אתה מבסוט שמעיפים את יוחנן? תשמע, אם אתה לא רוצה שיהיה פה בלגן, תסתום את הפה של הבן אדם הזה. אני מזהיר אותך עכשיו אישית. חבל. נו, הצלחתם להעיף את יוחנן, אה? כל הכבוד. כל הכבוד שגירשתם בן אדם מהבית. יאללה, יאללה, תעוף מפה, אתה חתיכת תינופת, תעוף מפה, תינופת. אבידן, אני מבקש ממך ללכת אחורה. שמעתם אותי? איפה? יאללה, תרדו למטה. קדימה. שמעת אותי? אבל אותה משפחה כמו ההוא שהבאת לפה, ליד דליה, הבאת את הרוצח שלה, זה מה שעשית פה. לא שזה נוגע לך, אתה שמח בשחרור רוצחים. תעלי בבקשה לרכב. סליחה, הסנהדרין זה פה? כן, תודה. שומר רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיו. אמן. הגעתי לבית דין רבני שנקרא הסנהדרין, הסנהדרין החדש שנקרא, ועשיתי משפט נגד סוסיה. סוסיה לא התייצב למשפט, וסוסיה ביזה את בית המשפט. יום שישי לשעבר פנה אדם אליי, אדם הבטיח לי להרעיל את הכבשים שלי. לפני שנה אדם אחר מקומי דרך את נשקו, שם לי על המצח. לפני חודש וחצי פנה אדם אחר לאשתי ואמר לה אין לה חלק בישראל, תחזרי לחול. תחזרי לחול. לפני חצי שנה קיבלתי סלע על היד ואחת על הראש. לא, שני סלע. סלע אחד על היד וסלע אחד על הראש. זה אבן בגודל כזה. קצת שמענו פה, קצת מעט טענות, מעט ונגד. הוא צריך להסביר לבית הדין עכשיו רק מה הסכנה המיידית שעומדת לו, שהוא צריך את העזרה של בית הדין בבחינת בית דין אביהם של ישראל שבא לעזור לכל יהודי ויהודי. מאוד מודה לבית הדין. יוחנן, שנה טובה. שנה טובה. סוסיה יקבל את ההחלטה? אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. אדוני מלך. בית הדין החליט
שאסור להוציא אותי מהחווה ולהרוס לי את החווה. בית הדין גינה כל מי שפגע בי, ושכל הגבעה שייך לי. מי? לא ניסים. אהלן. ערב טוב. אהלן ניסים. מה המצב? ומה אתה חושב על הסנהדרין ניסים? אני חושב שהם אנשים נחמדים, אבל לצער... דוסים. אתה אפילו לא יכול להגיד את זה, הם... ספרדים, אשכנזים, מובן לגמרי. הכל תערובת, יש שם חלבי אחד, יש שם... לכסף אין אלוהים. לכסף אין אלוהים. אני נראה לי שזה... המתנחלים טיפשים. מה? המתנחלים טיפשים, רעים גם. אם מההתחלה, הם לא צריכים את החקלאות. ביני ובינם הם לא צריכים את החקלאות. הם עושים את ההתנחלות שלהם וחיים בשלום עם הערבים, היה להם כיף היום. יש פה יותר מדי אנשים שהם רק רוצים את הנדל"נות, בגדול או בקטן. די, אני כבר לא... זה שכתב שעושים פרובוקציות? לא. הוא הוציא אותו מהארון, מה אתה יודע? אנחנו משתעשעים מזה. הכל בגלל מי המתנחלים... אתה יודע מה, אני לא מפחד לתת לכם חיבוק אפילו. אני עדין ורגיש, אתה יכול לפרק אותי. אתה יותר מדי נקבה. לא, זה לא, עד כאן. להתראות. יום אחד יבוא, אתה תשתה אצלי כוס תה או קפה. בכיף. יאללה, סלמה. שנה טובה גם לך. אני לא רוצה שום קשר עם חמולה חושיה. הם נכנסו אחרי שלא היו פה 15 שנה, הם נכנסו לוואדי, טוענים פתאום שזה שטח שלהם. אם היו מתנהגים כמו בני אדם, היה דיבור, היה אפשר לסגור הרבה דברים, אבל לא בצורה כזאת. ג'יפ! הוציא את האנשים, כי אחרי זה כל פעם זה יהיה ככה. עכשיו, המח"ט אישר בטלפון, צו שטח סגור, כלומר אסור לאף אדם להיות פה. עכשיו אמרתי ב-10:15, עכשיו 10:30, 10:20, 10 דקות, אני מתחיל לעצור פה בן אדם, אז תתפנו מהשטח בבקשה. לא צריך לעשות בעיות. עשר וחצי, זה עוד רבע שעה, אני עוצר פה את כולם, אחד. קדימה. עכשיו רעולי פנים תקפו את עזרא, צריך ללכת לראות מי הרעולי פנים, אני לא יודע עכשיו איך אנחנו נראה אותם, זה בעיה. גם יש פצוע? אנשי סוסיא לא התרשמו מהפסיקה של הבית דין הרבני, ההחלטות לא השתנו, ואנחנו היינו צריכים לעזוב את החווה. הדרך היחידה להמשיך ולחלץ את המצב של לגשת ערעור בבית משפט המחוזי. אם אני גש לערעור, אז יש סיכוי אולי שאני מנצח ומציל את המצב.
תנו את היד שלך. הבנת? אל תיגע. אל תיגע, כי זה הזדמנות להכניס לך מה שאני רוצה. או-הו, או-הו, או-הו. הלכנו לבית משפט מחוזי לערעור. בבית משפט המחוזי זה היה הרכב של 3 שופטים, ושניים מהם מתנחלים שכנים מהאזור. אפילו עזרא נאווי הגיע לבית משפט לעודד אותי, אבל מתי שנכנסתי לאולם, לפי המבט פנים של השופטים, הרגשתי שההחלטה הייתה כבר מוכנה. אפילו אין לי סיכוי לקבל צדק. הם חיים ביישוב שבכלל לא מוכר, שנקרא מצפה יאיר, והם באים וטוענים שלמרות שהם יישוב לא מוכר, הם יכולים עוד לזרוק אותו. זה שיא אבסורד. הם לא מוכר והם רוצים, אז תזרקו את כולם, למה רק אותו? בואו, אם כבר אז כבר, אין להם תשובה על זה. נראה, הבעיה היא ההרכב המיוחד הזה, שאנחנו יודעים שזה לא פשוט. שני השופטים פה הם שניהם גרים ביוש, ולך תדע מה הדעות הפוליטיות שלהם. טוב, תודה. בבקשה, יחד, נראה. אוי, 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 אוי. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, ואני אומר שכולה זה שקושי וג'ברין. אתה מבין? הם גנבו משהו, המתנחלים וגם יוחנן גנבו משהו, אחר כך הם רבים ביניהם. למי זה שייך? הוא גנב מגנב פטור. זה דבר אחד. דבר שני, הסיבה שהם לא אוהבים אותו בגלל שהוא לא יהודי. הוא ויוחנן... לא רק בגלל שהוא לא יהודי. הם גזענים מטבעם. כל מי שיוצא דופן שלא אומר אמן אחריהם, אני מכיר את כל הפתולוגיות שם, את כל הג'יפה שיש שם. סטארטר הלך. השופט מבית משפט המחוזי נועם זולברג החליט שאני חייב לפנות את החווה תוך 30 יום, משימה בלתי אפשרית, והוא לא רצה לשמוע על הבעיות, הוא לא רצה לשמוע שזה משימה בלתי אפשרית, הוא לא רצה לשמוע שיש לי ילדים ואישה ואין לי מקום ללכת. הוא אמר לעורך דין שלי שלא אכפת לו מזה. אני דחוף הייתי רוצה קודם להוציא את הבקר, אם אתה שואל אותי. קודם הבקר. אני לא ירדתי לבג"ץ כי אין לי כסף. בלי כסף לא תצליח בארץ על הצדק. יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שהחוק אפילו איתך, אבל אם אין לך כסף ואין לך קשרים, לא תצליח. לא הרסתי את הבית, לא את הסככה, לא הרסתי שום דבר, כי לא באתי בשביל להרוס את הארץ, אלא לבנות אותה. לא הייתי מסוגל להרוס את הבית שלי, לא הייתי מסוגל להרוס את הדברים שבניתי במשך שנים רבות. המצפון שלי עדיין נקי. אני יודע שאני לא פשעתי,
שלא גנבתי, שלא הפכתי להיות עקום ומושחת, אבל לשתוק אני לא אעשה. בשביל זה היה צריך להרוג אותי. קח אותם בינתיים. תשמע, לעזרא יש לו חברה. עזרא, זה חברה שלך? למה אתה לא מחפש אחד שתרצו? אני רוצה רק צעירות, אני לא רוצה... הייתי רוצה גבר כמוך. אתה רואה איך הוא שמח לראות אותי? אתה ראית? מה שלומך רוצה? בסדר, מה שלומך אתה? אני אומר לך, הייתי לוקח פה איזה מקום וגם בונה לי בית. אתה רוצה להיות מתנחל? אחד מגעיל! אל תתקרב אליי! לך תמות בצד! לא, אבל אם... אתה צריך לגרש ערבים אם אתה רוצה להיות מתנחל. לא. איך אני תפסתי אותו ניסים? אם המצב הפוליטי היה אחר. אתה עוד חוזר בתשובה, אנחנו הולך ביחד לבית כנסת, בברית מילה של הבן של יוחנן נמייס בעזרת השם. אתה צריך להיות. אם יזמין אותי, אני אבוא. אתה כבר מוזמן. אני אבוא. איפה זה יהיה? נכון, אני לא, יוחנן רוצה שיהיה פה. אני אבוא בלי נדר. אני צריך... אתה לא יוצא מהבית לשתייה. שנפס? תריח. אני חושב שאתה תתגעגע מאוד לבן אדם הזה, הקוסטריה. בטח. לחיים. שיהיה לך הצלחה בחיים החדשים. בעזרת השם. مين؟ بنات حنان هذا الجزاك يا حنان؟ كويس يا حنان وراح؟ كمان شوي زي ما أنا بقول لعيسى بقينا كويسين מבסוט אני שיקון. זה יהיה הנחמה שלכם מהגירוש. נולד ביום שהם עזבו. עוד מעט תניק אותו. ביום שגירשו אותם הוא נולד, זה מדהים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. Guten Morgen, 1,50 € bitte. Dankeschön. Hallo, 1,50 € bitte.
Guten Morgen. 1,50 € bitte.